היי, ברוכים הבאים לבחינות למחזמר, הפיג'מות המחזמר. היי, אני חשק פוליקוק, הכוריאוגרף שלכם להיום. היי, היי. אוקיי, בואו נתחיל בבחינות, חבל לכולנו על הזמן, בבקשה. אלה הבוחנים שלכם, קובי פיי ואילן ריי. אלונה תי, אלונה תי, גם בוחנת. את רוצה תי, אלונה? לא, אני רוצה לבחון. לא, לשורה, אני רוצה לראות אותך רוקדת. מי אמר שאת בוחנת? אני רוצה... אני אמרתי שאת בוחנת? לשורה, אלונה. מה זה? אוקיי, גבירותיי ורבותיי, אנחנו נתחיל בקומבינציה קטנה שאני אלמד אתכם, בבקשה, כולם אחריי. 5, 6, 7 and 8, פא דה בורה, פא דה בורה, פוויה, פוויה, יא. אוקיי? רק אלונה. 5, 6, 7 and 8. לא טוב, אלונה, לא טוב, מה זה? עודד, אתה תיזהר ממנו. אלונה, תיזהרי, תחזרי לשורה ותירגעי. מה זה? אוקיי, עכשיו אני מבקש מכולם, אבל כולם לרקוד. 5, 6, 7, 8! יופי! ככה רוקדים רקדנים מקצוענים במחזמר, הפיג'מות המחזמר? לא נראה לי! אם אני צריך ללמד אתכם לרקוד, אין שום בעיה. אני אביא מישהו שילמד אתכם לרקוד. אילן, גש הנה בבקשה. מה? גש הנה אילן, לפה. לכאן אילן, לכאן. הופה, בוא. תראה להם את הריקוד שעבדנו עליו בבית. מה? אילן, תראה להם, מה אכפת לך? 5, 6, 7 and 8! יופי! איזה דבר! איזה דבר! כן, מעולה, מעולה. כל הכבוד. עכשיו אני מבקש מכולם לרקוד כמוהו. זה לא הגיוני שאתם רוקדים יותר טוב ממנו. בכל זאת, שחקן ראשי במחזמר. בבקשה, מההתחלה. 5, 6, 7 and 8! מעניין, לא משהו, אבל בסדר. שנייה, אנחנו ניקח דקה להתייעצות ומיד נחזור עם תשובות. התייעצות. אוקיי. אוקיי. מה? בהזדמנות חגיגית זו, אני רוצה להודיע לכולכם, שכולכם, אבל כולכם, התקבלתם למחזמר הפיג'מות המחזמר. יש! שקט! מחר, ב-9 בבוקר, על הדקה אתם פה. ברור? לא לאחר. ותוציא את המסטיק מהפה שלך. החוצה! ביי. טוב, אז לנו יש בעצם הכל. חוץ מהאיש הרע. עודד איתו, יכול להפסיק לדבר עם הכל.